my heartbeat. Once a boy was born to speak a lot, the king of the people crushed my heartbeat. Oh, me, my son, Tatania, not saying that he's a shishan. Oh, me, my son, Tatania, not saying that he's a shishan. אנחנו נבקש לשמוע דברי ברכה מפי סגן ראש הממשלה ושר הפנים הרב אליהו ישי. חנוכה שמח לכולם, כבוד הרב, הכותל והמקומות הקדושים שברוך השם זכית לקדש שם שמיים עם העשייה הברוכה והעצומה שלך, מפקד המחוז בירושלים, קהל קדוש ונכבד, בן פורת יוסף. כפי שאמר כבוד הרב, זאת החנוכה, חנוכה שמח, שנזכה שבעזרת השם הכהן הגדול ידליק את המנורה בבית מקדשנו, כפי שכתוב שמעולם לא זזה השכינה מהמקום הזה, מבית המקדש, מכותל המערבי, ולכן המקום הזה זה המקום החשוב ביותר והקדוש ביותר לעם ישראל. אנחנו רואים בחנוכה את הניסים ונפלאות הגדולים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל, ואנחנו מתפללים שנזכה לניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, כך נזכה גם בזמן הזה ובימים האלה בעזרת השם.